דיברתי עם כל החניכים. התפגש בקן, יהיה מוסלם. לימד אותי לחלום ושעדיף לחלום ביחד כי הסוד של הקבוצה הוא שביחד אין שום פחד לא מרים הידיים גם כשעושים צרות היא לימדה אותי מי אני יכול להיות מבינה את המציאות אבל תמיד רואה מי 24/7 מספטמבר עד פורבר יש קסם כזה כמו שלישי בפעולה הלב מתרחב אני לוקח את השימה עוד רגע אם כאן אני רואה אותם באים יש קסם כזה כמו שלישי בפעולה הלב מתרחב אני לוקח את השימה הכל פה מוכן החניכות שלי כבר כאן לא צריך עוד מילים, רואים לה בעיניים מוכרת להדריך, אף לא מדע שמיים לא צריך עוד מילים, רואים לה בעיניים מוכרת להדריך, אף לא מדע שמיים שמיים